טוב. שלום עורכת הדין כנרת בראשי, שלום יריב אופנהיימר, מה שלומכם? נועה, בחורה צעירה, בת 27, השליחה חול על הצער בן גביר, נעצרה, שופט העריך את מעצרה. אני אומרת, אין צורך לעצור אותה. למה לעצור אותה? זרקה הרבה חול, 3 גרגירים, 10 גרגירים, קחו ממנה את הפרטים, קחו ממנה את הפרטים. כנרת, את מסתכלת עליי מזועזעת. ברור, כי את כל כך נגד אכיפה בררנית. לא, חכים, זה לא. תראי, לא מתקנים אכיפה. לא בחורה, אישה, 27 זה כבר לא בחורה. אוקיי. בוא נראה את הקטע, תכף אני אגיד לך, למה הייתי בעד האכיפה בררנית הקודמת? לא. חרפה זה היה. לא מתקנים חרפה בחרפה. בבקשה. לא, לא חלילה, לא לעצום עין, כן לטפל, אבל מה עוזר לעצור אותה בלילה באבו כביר? אני אסביר לך מה עוזר לעצור אותה. כן. תראי, כשנעל נזרקת לעבר שופטת, ועוצרים את אותו בן אדם, ומכניסים אותו ל3 שנים בכלא, ואחר כך... 5. 3. 3? 3, ואחר כך גם הפחיתו לו. אוקיי. אבל... סליחה. עם כל הכבוד, אני לא חושבת שאנחנו יכולים להמשיך במדיניות ההבלגה הזו, של אלימות ושנאה. עכשיו, זה לא רק נגד השר בן גביר. יש שם את ילדיו הקטינים. ולא רק זאת, איילה, אם אנחנו נמשיך עם ההכשר הזה שאנחנו נותנים לתקיפת נבחרי הציבור, מימין ומשמאל, שלא יהיה אי-הבנות, אנחנו נגיע למצב שבו אני נמצאת. אני לא נבחרת ציבור, מעולם לא נבחרתי ולא הגשתי את מועמדותי. אני הולכת ברחובות תל אביב, תוקפים אותי ליד הבת שלי, ב9:30, ואני אומרת לחגיגית האלה, כמו שהודעתי במשטרה כשהגשתי תלונה, אתם לא תאכפו את זה, זה יקרה לכם. זה יבוא אליכם הביתה, לשופטים, לשוטרים, והנה אנחנו רואים, השופט שהעריך את מעצרה, זוכה לפרסום כתובתו על ידי עיתונאי, בכיר מאוד, בערוץ 12, על ידי בן כספית, שמפרסם את הכתובת שלו, את כתובת הבית שלו. מה? אני רק רוצה להזכיר לך שהעיתונאי אלי ציפורי עומד לדין פלילי, על זה שהוא פרסם תמונה מגוגל מפות של עדת תביעה. אז יאללה, או שאנחנו עוצרים את... לא, חלילה, נעילה. או שאנחנו קוראים את הדמוקרטיה. תראי, כנרת, כל המלחמה שלי כל השנים זה נגד אכיפה בררנית. אין שווים ושווים יותר. אז גם אישה בת ה-27 צריכה להיות במעצר, לקבל כתב אישום, ואם צריך, היא גם תישב בכלא. אם תעברי על הפיד של אחד ההורים שלה, אני לא אזכיר פה את השם שלה, כי היא כתבה בעצמה שזו הבת שלה, את תגלי איזו הזנה של שנאה יש בפיד הזה, ובבית הזה כנראה. טוב. היא הזמן לעצור את הדברים האלה. כן. אני רוצה להוסיף עוד מילה אחת בצד של כנרת. אנחנו פה נרמלנו בשנה וחצי האחרונות תופעות מאוד מאוד בעייתיות, שבשם המחאה הקדושה הזאת נגד נבחרי ציבור ונגד הממשלה... לא, אני לא בעד אלימות. לא, חס וחלילה. צריך להגיד... שלא יתפרש מדבריי. צריך להעביר מסר מרתיע, כי אחרת אנחנו הולכים ומדרדרים לעבר התנהגויות בריוניות ואלימות. דוקטור בן שמש, אני ממש לא בעד אלימות, בשום פנים ואופן. אני חושבת שזה לא ראוי. רק אני טועה, למה אתה עוצר בן אדם? אני חושב שאפילו יריב מסכים על זה. מה? אני חושב שאפילו יריב מסכים על זה. כמה מילים אנחנו אומרים כאן באולפן בשביל לא לומר את האמת? כן. יש כאן לא משטרה של ישראל, אלא משטרה של בן גביר. חברים, חכו. הקשבתי. חברים, חכו. תכף נראה של מי המשטרה. שהוא מתחת לרף הפלילי. מי שרואה את זה וקורא לזה אירוע אלים ואלימות, הוא עושה מעצמו צחוק, חברים. Okay. אני זוכר שהתיחו עוגת קצפת בפניו של רובי ריבלין, וזה נגמר בחקירה של שעתיים במשטרה. אף אחד פה לא פעל באלימות, ומי שמכנה את האירוע הזה אירוע אלימות, לא ראיתי מה יש לו בעיה. את יודעת, רגע, השופט לא העריך את המעצר, הוא פשוט לא מצא לנכון לפתוח את בית המשפט ביום שישי אחרי חצות, על מנת לדון מחדש בהארכה. מי שהעריך את המעצר זה המשטרה. והמשטרה עשתה את זה, כי היא רוצה ש... חלק אחד של הציבור יפחד ממנה, שזה החלק שאני נמצא בו, וחלק שני של הציבור שפורע, לא, אני פורע ומצית בתים, תודה. ומצית רכבים, ופוגע פיזית. יריב, האנשים האלה מקבלים חסינות. שתי תשובות יש לי, ברשותך. אותה משטרה של בן גביר, לפני שבן גביר בכלל היה שר במדינת ישראל, אני לא סתם,
עצרה ביום שבת עורכת דין דתייה לנגד ילדיה, לא כי היא זרחה שלושה גרגירי חול או 3,000 גרגירי חול. אני לא ראיתי את הסצנה, היא לא מצולמת, אני לא יודעת מה היה שם בדיוק. אני שמעתי, היא אמרה למנדלבליט, פרשת משפטים, בושה. בא ניידת, בוא נראה את הקטע הזה, בוא נראה את הסצנה הזאת. איילה, את צודקת לגמרי. בוא נראה את הסצנה הזאת. אבל היא לא נעצרה. תודה. מה? תודה, סליחה. היא עוקבה לחקירה, היא לא ישבה להם בנווה תרצה. מר, אי אפשר להשוות. רגע, סליחה. את צודקת שזה אירוע חמור. אתה לא תטעה את הציבור. בבקשה, בוא נראה את הקטע. אני מבקשת. איילה, שבת שלום. מה שלומך? רק תעודת זהות שלך, בבקשה. מה קרה? מול 5 ילדיי. נכון, שלום. שלום לכולם. מה הבעיה? שבת שלום. מה קרה שם בדרך? היא אמרה לי שהפרשת משפטים. אמרתי לו, פרשת משפטים. ו? בושה. הולך את השבוע. הבנתי. רק תעודת זהות. אין עליי. בעל פה. שירה שפיץ. כרגע, גברת, אתה לוקח אחריות על הילדים, כרגע תהיי מוקפת איתי לתחנה לצורך הטרדה. בסדר? בחשד להטרדה? אני שומרת שבת. מה לעשות? לא, זה לא פיקוח נטו, שאני מצטערת. שירה ובעלה המומים, מבוהלים. סליחה, זה דיקטטורה? הגברת נלקחה בשבת לעיני ילדיה, היא עורכת דין, אסור לעצור אותה, לחקירת משטרה, ישבה שם בתאים. אפשר באישור היועץ המשפטי לממשלה. עד היום אנחנו לא יודעים מי קצין המשטרה הבכיר מאוד. איילה. שנתן הוראה לעצור אותה. כשנדע את התשובה הזאת, אני אקבל את התשובה שלך. משטרה של בן גביר, של מי הייתה אז המשטרה הזאת. ומי שהתנגד אז, צריך גם להתנגד עכשיו. אז את מתנגדת, אבל הנה כנרת, הצביעות שלה, היא יכולה לתקוף את האירוע הזה, והיא מצדיקה את מעצר השווא ביד. אני התנגדתי, ומהרגע שעשו את זה, לא, מהרגע... לא, אתה סיימת. במשפט אחרון, לא. היא לא ישבה לילה בנווה תרצה, היא לא נעזקה בידיים וברגליים. תגיד לי, מה אתה מתקן עוול בעוול? עכשיו, העוול עכשיו הוא גדול, היא כמה ממה שהיה אז. והיא קיבלה פיצוי למשטרה דרך אגב. זה לא נעים, אבל זה לא אלימות. אני חשבתי שאתה תצדיק דווקא. יש לכם אבל זמן אחר כך. רגע, רגע, היא צודקת, הם הפאנל שלהם קצר, תודה. אתה יודע מה הבעיה הכי גדולה? אני לא בקיא, עצר אותה, עצרה אותו, עצרו אותם וכו'. הבעיה הכי גדולה... 8 חודשים כתב אישום פתוח. שאתה אומר, משטרת בן גביר. נכון. אני אומר לך, זה פשוט שערוריה. יש עשרות אלפי שוטרים מצוינים, נלחמים כל יום וכל שעה, ואתם הופכים אותם לאיזו חבורת חסרי מוח, שמה שבן גביר אומר להם הם עושים, זה פשוט מעליב. אתם לא תעיזו להגיד על הצבא נכון. של הרצי, הצבא של הרצי או הצבא של חליבה. תעזבו את השוטרים האלה, תיתנו להם לחיות, הם מגינים אותנו. אתם רוצים לטפל בבן גביר? טפלו בבן גביר. לא. אל תדברו על השוטרים. למה אין עצורים לא עושים מדהים? לא עכשיו. אלה לא עושים מדהים. תודה, רגע, כנרת לא... אנחנו תכף עוזבים את הפאנל. סליחה, זו גם הכשרה לאלימות נגד שר, ואני לא מקבלת את זה. מה זה תטפלו בבן גביר? אין לו שום זכות לטפל בבן גביר. היחידים שיטפלו בבן גביר זה יהיה הציבור. גינרת, תגידי לי, אני לא אמרתי עכשיו לטפל בבן גביר. הבנת למה אני מתכוון. תעזבו את השוטרים הגיבורים האלה כבר. כל אחד, משטרת בן גביר, משטרת בן גביר. כאילו איזה חבורת חסרי מוח שמסתובבים. רגע, תודה, זדי, תודה. לא, רגע, כנרת. ואם לא הובנתי נכון, אז אל תנסי לעשות עליי סיבוב. לא לטפל בבן גביר. אתם, על פי הכללים, החוקים, עזבו את השוטרים הגיבורים האלה. עזבו את לובשי המדים. אלה לובשי המדים שהקריבו 60 שוטרים. רגע, תודה, לא, אבל אנחנו... רגע, שטוזיילוב. באוקטובר. אדם שקמש גורם לשוטרים האלה. לא, למה, תערנו אותו באמצע. כל מה שיש לך לדעות, שבילי אוקטובר הרי זה רק לתקוף את הצבא, אז אל תחנך אותי על לובשי מדים. צריך לחנך זה בדיוק הסיפור. חברים, תודה, אין לי פטיש. עכשיו, כשלא עשו כלום למי שמנסה לפרוץ לבית ראש הממשלה ולמי שפרץ לכנסת, לא יעשו גם כלום למי שמנסה לפרוץ לשדה תימן. וכשאתה לא קמת ולהפך, עודדת את זה, אז אתה יושב פה היום. אני קמתי והתנגדתי. אם אני הייתי שומעת אותך מתנגד, היום הייתי מתנגדת לזה של נועה, ואני אגיד לך גם יותר מזה. יכול להיות שגם לא הייתי מתנגדת. כי אין דבר כזה אלימות. אתה מדבר על משטרת בן גביר, אתם חוסמים את איילון, שורפים צמיגים,
צמיגים. לא מאפשרים פה לאנשים לחיות את החיים שלהם בצורה נורמלית. אם זה במלחמה ואם זה לפני המלחמה. אתם לא מקדשים את הדמוקרטיה. כנרת, דמוקרטיה היא חופש ביטוי. אני אגיד רק משהו אחד. יש פה פרקליטה. דמוקרטיה היא חופש ביטוי. הפגנות, זו דמוקרטיה. להציל את החטופים, זו דמוקרטיה. לא, הפגנה זו דמוקרטיה. חסימת כבישים זו לא דמוקרטיה. הצתה וסגירת הצתה. עובדה, בואו נדבר עובדות. מי השביל לאוקטובר? אין ולו מקרה אחד של פגיעה ברכוש או פציעה של אדם בהפגנה. אין מקרה כזה. אין מקרה. אני אשמח לסיים את הדיון שלי, ואני לא רוצה את הקקפוניה הזאת. זה פשוט מיותר, לא שומעים אותך. תודה. והקשבתי לך. אני אגיד רק דבר אחד נורא פשוט. כשבאו לפרקליטה ואמרו לה, תתביישי, לליאת בן ארי, הציבו לה הבטחה. מה זה הבטחה היה לה? שי ניצן קיבל הבטחה, ליאת בן ארי קיבלה הבטחה, העדים בתיקי 4,000 קיבלו הבטחה. פה יושב שר במדינת ישראל, אין לו הבטחה, לבן גביר אין הבטחה. נבחר ציבור עם הילדים הקטנים שלו, מה שהם עשו לילדים של בנימין נתניהו, הם רוצים לעשות לכל ילדי הקואליציה. ואני אגיד לך משהו אחד. עכשיו האמירה שלך, אני אגיד משפט אחרון, האמירה שלך מכשירה, פגיעה בנעמה לזימי וליד הילדים שלה, וזה בדיוק מה שיקרה, ואתה תהיה חתום על זה. אני אומר דבר מאוד פשוט. האירוע הזה הוא אירוע שהוא המינימום של המינימום של המינימום. מיצינו אותו, מיצינו אותו. והיה צריך להסתיים בחקירה של שעה במשטרה. מיצינו אותו. ולא במעצר בלילה שבנווה תרצה. צלצל אליי השבוע, איזה אדם אמר לי, אני מהפלג הירושלמי. אמרתי לו, כן, מה אני יכולה לעזור לך? הקיצונים שבקיצונים. הוא אומר לי, תשמעי, בקפלן, הם לא מעזים לעשות המשטרה, מה שעושה לנו המשטרה, נותנת לנו אגרופים ומכות וברזלים. אמרתי לו, שמע, אני אגיד לך בגילוי לב, לא רוצה לשמוע אותך. אתה מתנגד לגיוס לצהל, אתה פועל רק באלימות, חוסם כבישים, אני לא רוצה לשמוע אותך. רוצה שאני אקשיב לך, למי אתה, מה אתה, תעשה, תפעל בלי אלימות. אלימות, חסימת כבישים זה אלימות. אלימות, זה הכל. רק אני אומרת לך, בעיניי המשטרה... אלימות זה פגיעה או ברכוש או באדם. וצריך להסתכל על המציאות. מהשביעי לאוקטובר היו אין ספורי הפרעה. לא נפגע ולו בן אדם אחד. לא נומצא ולא שמשה אחת מאז השביעי לאוקטובר. מה זה מה אני יודע? יש בתי משפט, יש משטרה. יריב, יש מציאות גם בחיים, אדוני. יש מציאות. אבל יש גם מציאות בחיים. המציאות היא שאלפי אנשים נפגעים. המציאות היא... לא, אתם לא תדברו ביחד. כי אף אחד בבית לא שומע את זה. אז אנשים לא נפגעו. המפגין שניפץ משל... היחידים שנפגעו זה החטופים. שאנשים שהולכים ומפגינים ונסים להציל את חייהם. רגע, רק הם מנסים להציל את חייהם. והחיילים שמסכנים את חייהם לא מנסים להציל את חייהם. הם מבצעים את הפקודות. הם מבצעים את הפקודות. הם משלמים בחייהם מרוב שהם מנסים להציל אותם. סעיפים של שעות, אבל אף אחד לא נפגע. רגע, תודה. נתונים, אני זוכר מפגין שזרק איזה לפיד השוטרים. אז רגע בסעיף נתונים, אבל עזבו את זה רגע. יוצאת אתמול אישה צעירה בת 27 מביתה לבילוי בחוף מציצים עם חברי, אני לא יודע עם מי. לא משנה, בחוף תל אביבי. נכנסת למים, משתכשכת במים, עובר נבחר ציבור, היא לוקחת חופן חול, לא גרגירים. עם אבנים. לא יודע מה היה שם חול הזה. וזורקת על עובד ציבור. לא חשוב, אני לא ראיתי. לכן היא צריכה לייצר, היא צריכה לבלות הלילה במעצר, ריח על איזול, והאקונומיקה יגרום לה לחשבון נפש. והיום בערב כנראה תשתחרר עדי שופט. זה כל הסיפור, לא צריך נרמל את זה, לא צריך להשוות את זה לאירועים אחרים. זו תקיפה של עובד ציבור, זו חוד תקיפה שלך, זו תקיפה שלי אגב ויריב. אני חושב שהיו זורקים עליי חול בים, ותאמיני שאני מקבל לא מעט קללות וגידופים. אז אולי אתה נהנה מזה שזורקים עליך חול. אתה חושב שמישהו היה מבלה לילה במעצר על קצת חול? אתה נורמלי? בוודאי שלא, בוודאי שלא. לא היו חוקרים את זה בכלל, למה אתם מדברים? חברים, עוד מעט זה יהיה ניסיון רצח. תגידו לי. תקיפת עובד ציבור, חמור מאוד. ההשוואה נועדה, חבר'ה, ההשוואה, אתם כל כך מוטרדים מההשוואה. ההשוואה אז בשביל זה יש השוואה, וכן צריך להשוות מפה ולפה, כדי למנוע את הדבר, את הפשע הזה. זה הכל. הדבר הכי מסוכן הוא אכיפה בררנית. באמת, זה דבר שהוא בנפשה של הדמוקרטיה. שמדברים על דמוקרטיה, מדברים על שוויון לכולם, אותו דבר. ובדרך כלל, אכיפה בררנית היא לכיוון מסוים. כבר מזמן לא. אין מה לעשות. תראו, הרי יש עובדות. היא לכיוון מסוים. שיש שוטר שמכה הפלסטינים, או שמאלנים, או אפילו אנשי תקשורת,
התקשורת, בן גביר מיד אומר, אני נותן לו גיבוי, הוא אומר את זה. וכשיש שוטר שנתפס רגע חלילה, מכה חרדי, בן גביר דורש להעמיד את האיש הזה לבירור, ומרים טלפונים ומשאים את השחרר. זאת בררנות עם יום פייס. לפני שלושה ימים ניצו ליואב קיש את השמשה, היו צריכים ארבעה ניידות ולהוציא. מתחנפים לבן גביר, כי הקידום שלהם תלוי בזה. זה בדיוק מה ש... די, עוד פעם אתה משמיץ את השוטרים. עוד פעם אתה משמיץ את השוטרים. אני מסתכל על המציאות. והמציאות היא שמימין לא עושים שום דבר לעבירות חמורות, ומשמאל ייקוב הדין את ההר גם על מישהו שזרקה קצת חול עם מים. מה עשית כשעצרו לילדות? למה הם לא הזדהו? למה הם אמרו בבית משפט? אנחנו לא מכירים בסמכות בית המשפט. למה הם הפרו תנאים בעצר? צריך את כל התמונה לתת, לא רק חלק מהתמונה. אני חושב שהסכנה לדמוקרטיה היא ההכנסה של לובשי מדים, אם זה שוטרים, ואם זה צבא, לשיח הפוליטי. כן, זה מאוד מסופן. ועושים את זה שוב, וזה הטעות שהביאה אותנו לשבעה באוקטובר. אחרי השבעה באוקטובר, נהרגו לנו שני אנשים בכביש בעקבות המחאה. בעקבות המחאה. זה מישהו מהמוחק. רגע, יריב, יריב. אתה, כל אחד שבסוף אני אגיד בדיוק את מה שאתה רוצה להסתיר. אתה יודע את זה, אז אל תתאמץ. חברים, די, נו, באמת, אין לי אנרגיות כבר. לפני שלושה ימים, השר קיש, ניפצו לו את השמשה, היו צריכים ארבעה ניידות כדי להוציא אותו מביקור בבית הספר. מה אתה יושב פה ומסלב מציאות על סלדים? הלוואי על כל מחנה פוליטי, אנשים לא אלימים, ערכיים ומוסריים, שמשתמשים בכוח שלהם כאזרחים, על מנת להציל את האחים שלהם בעזה. הלוואי על כל מחנה, תראו מה קורה. תראו את בן גביר בעצמו, את גיליון ההרשאות שלו, את גיליון האישומים שלו, את סרטוני הוידאו ממנו. על מי אתם מגינים? עבריין בריון, עליו אתם מגינים, ואתם נתפלים לילדה, בת 27 שראתה, כשהיא רואה את בן גביר, היא רואה את החטאים, את מה אתה עושה, אתה גורם לאנשים להגן עליו, אנחנו לא רוצים להגן, אנחנו מגנים על הדמוקרטיה, מי זה אתם? על סמלי שלטון אנחנו מגנים, מי זה אתם? לא, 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 אל תגיד דופי, אל תגידו אתם, די, כן דדי, תגיד מה שרוצים. אני רוצה לומר לך, אני יצא לי לעבוד עם שלושה שרי ביטחון פנים, אחד מהם אני אומר לך, לא אגיד לך מי, תחשוב לבד. אם אתה היית שומע מה הוא אמר למפכ"ל המשטרה בזמנו וביקש ממנו, אתה היית חושב אחרת על שרים אחרים, ומפכ"ל המשטרה קם ואמר לו, עד כאן. אז אל תספרו לנו הרבה סיפורים. טוב, דדי, זה לא חמיצר עכשיו. האם השם שלו מתחיל בעין? הוא מתגאה בזה. מה השם שלו? לא, מה זה הדבר הזה? עין לא התערב במינויים, ובן גביר מתערב במינויים, ולכן המפכ"ל אומר, תקשיב לי. אתה זוכר מי היה שר לביטחון פנים בממשלת השינוי? אתה זוכר מה הוא אמר על המפגינים? אל תחקרו אותם. קראו לו עין. אתה זוכר אותו? עין. אתה זוכר את הסיפור הזה? יופי, תודה רבה. אני זוכר דבר אחד. אני זוכר דבר אחד. אצל עומר בר-לב, הוא לא התערב במינויים, והייתה משטרה, שאני גם חושב, יש איתה בעיות, אני אומר, אני אומר, שאמר לא לחקור את המפגינים, עומר בר-לב אמר לא לחקור מפגינים. די, כנרת, תכבדי את הדיון. ואני יכול, אם את מסוגלת. תכבדי את האמת. וכאן יש שר שמתגאה שהמדיניות שלו היא המדיניות של המשטרה. והוא מתגאה שהוא מחזיק את השוטרים, והוא מחליט מי יקודם ומי לא. ומי שזורק רימון לעבר מפגינים, מקודם. ומי שחלילה, מתי שהוא חקר משהו שקשור להר הבית, לא מקודם. יש כאן משטרה שהופכים אותה לפוליטית, שאותם ניצבים ואותם מפקדים, סליחה, הם בני ערובה של בן גביר. ומי שמשלם את המחיר זה הציבור בבית. מילה, יש לנו דקה, אנחנו נעסוק בזה בהרחבה. אבל כל הכבוד שבא לפה. מילה, נעסוק בזה בהרחבה בשעה הבאה. מה אתה רוצה להגיד על מנדלבליט? אני, קודם כל, סיפור חשוב של עמית סגל. הקשבתי רוב קשב למה שאמר מנדלבליט בהקלטות, ולא מצאתי לא שידול לביצוע עבירה, לא קריאה לביצוע עבירה. שמעתי אותו מענן, מדי פעם גם מסתייג מהדברים. זה לא טוב, הקשר הזה בינו לבין נווה, שאני רוצה להזכיר מי שתמך בנווה ללשכת... רגע, אל תעשה פה ספינים, הוא אמר, לא, הוא אמר, זה לא שמעת, אז אני מרעננת לך את הזיכרון. הוא אמר לאפי, אל תדאג. סגרתי עם יהודה ועם שי. עכשיו, יהודה ושי יודעים שיש לו תיק פתוח, אבל הוא סגר איתם כי החלופה היא גיא רוטקוף. עורך דין, דוקטור למשפטים. למה? כי הוא לא פון הונזרה. אתה יודע מה זה פון הונזרה בערבית? אני שאלה את מה הכי מדהים. שבע בערב. מנדלבליט, עוד משפט אחד. מנדלבליט רץ לבית המשפט ואומר, אל תפגעו בפרטיות שלי. טוב. אני לא רוצה שתפגעו בפרטיות שלי, מה שהבן אדם הזה עשה עם הרובלות הפרטיות. בית המשפט לא ספר אותו, כל הכבוד לבית המשפט. יש בית משפט בישראל. יש שופטים בירושלים וגם בתל אביב. ערב טוב.